הפה. ויהי דבר השם אלי לאמור, בן אדם, אחיך יושבים חורבות האלה על אדמת ישראל. הוא מדבר על הנביא אשר בגולה, ולכן הוא אומר, אחיך יושבים על אדמת ישראל. הנה הם אומרים, אחד היה אברהם וירש את הארץ, ואנחנו רבים, לנו ניתנה הארץ למורשה. יחזקאל בן בוזי הכהן, מאחר שרוח הקודש הייתה עליו, אז יכול לפני 2500 שנה להעתיק משפטים מנאום של חיים דרוקמן ואצל יהודה קוק ודוקטור אלדד. ובכן, לנו ניתנה הארץ למורשה, ויש לזה המשך. לכן אמור עליהם, כה אמר השם אלוהים, על אדם תאכלו ואל תאוותיכם תישאו עיניכם ודם תשפוכו והארץ תירשו. עמדתם על חרבכם, תקשיבו חברים וחברות, עמדתם על חרבכם, עשיתם תועבה ואיש את אשת רעהו טימאתם והארץ תירשו.